האם אתם יכולים להרגיש שדה חשמלי? אוקיי? אז פיזית אולי אתם כן יכולים להרגיש שדה חשמלי בעזרת כל מיני טריקים. אבל אני רוצה שתסתכלו על משהו שהוא מאוד אינטואיטיבי לנו, שנקרא שדה גרביטציה. לעומת שדה חשמלי. אוקיי? אני רוצה שתבינו ששני המושגים האלה מאוד מאוד דומים, וככה תוכלו לקבל אינטואיציה מאוד טובה מהשדה הגרביטציה לשדה חשמלי. בשדה גרביטציה אנחנו מדברים על מסות, נכון? למשל, המסה של כדור הארץ, לעומת המסה שלכם, מסה של מישהו. נכון? ובשדה חשמלי אנחנו מדברים דווקא על מטענים, נכון? Q1 ו-Q2. עוד משהו מעניין זה שהביטויים נראים מאוד מאוד דומים. אם אני רוצה לרשום את הכוח של שדה גרביטציה, זה G, M1, M2, חלקי 4 ריבוע. אותו דבר קורה בשדה חשמלי. בשדה חשמלי, Q1 כפול Q2, חלקי 4 ריבוע. נכון? אז תראו כמה שהמשוואות האלה דומות. ויותר מזה, אם אני לוקח את הדבר הזה, הרי אמרנו שהדבר הזה זה השדה, נכון? אז F שווה EQ2, נכון? הכוח שפועל זה שדה. הכוח שפועל, נכון, על מטען 2, כתוצאה ממטען 1, זה בעצם השדה שמטען 1 מפעיל. עכשיו, מה קורה בגרביטציה? G שלנו הוא איזשהו מספר קבוע. כמו ש-K שלנו הוא 9, 10, בואו נעשה את זה בצבעים. K שלנו, נכון? הוא 9, 10 ו-9. קל לזכור את זה כי זה 9 ו-9. וכאן G שלנו, נכון? הוא בעצם המקביל שלו. אבל הוא פשוט בגודל אחר, 6.67. 10 מינוס 11, שני מספר מאוד מאוד קטן. אבל אם תיקחו את M1 להיות כדור הארץ, נכון? ואת 4 ריבוע של M כדור הארץ זה משהו ענק, זה משהו כבד. ו-4 ריבוע, המרחק שלכם מפה, ממרכז כדור הארץ אליכם, הרדיוס של כדור הארץ, אם תיקחו את זה ותציבו, אתם תקבלו שהביטוי הזה הוא שווה ל... 9.8 מטר לשנייה בריבוע. אתם רואים את זה? ומה הכוח שפועל עליכם? הכוח שפועל עליכם זה F שווה MG. נכון? MG. שזה בדיוק מה שמקבלים פה. אז מה המסקנה שלי? אני רוצה שתבינו, ונמשיך לרשום את זה ככה. למרות שאני אוהב להגיד MG. אני רוצה שתבינו ששדה פועל בדיוק כמו הגרביטציה שפועלת עליכם, אוקיי? כשאתם נמשכים לכדור הארץ. המסה שלכם זה כאילו המטען, ובעצם שאלקטרון או איזשהו חלקיק אחר עם מטען נע בשדה חשמלי, אני רוצה שאתם תחשבו, תרגישו שהוא נע כאילו כמו שאתם נעים על כדור הארץ ולא יכולים להתחיל לעוף. אתם מכווני מטרה, שאני לוקח את הטוש ואני עוזב אותו, הוא מתחיל לתפוס תאוצה באיזשהו כיוון. משהו שאני זורק תופס תאוצה. מטען שאני משחרר בשדה מתחיל לתפוס תאוצה, הוא מתחיל ליפול. תמיד תחשבו, זה כאילו הוא נופל לכל מיני מקומות, בסדר? עכשיו, ההבדל בין שתי הסוגיות, שבחשמל כל הזמן אנחנו משנים את האי שלנו ומשחקים איתו מאוד מאוד. כשאנחנו פותרים בעיות במכניקה, בדרך כלל הג'י שלנו נשאר קבוע. אבל זה לא מדויק. אם תלכו לחלל, יכולות להיות דעות מאוד מעניינות על הירח, מה קורה, בין כוכבים מה קורה, מסלולים שונים. אז זה בדיוק אותו משחק, אוקיי? עכשיו, יש עניין שלא דיברנו עליו, שזה הפלוס והמינוס. כאן יש את העיקרון הזה שמטען יכול להיות שלילי או חיובי. מסה היא כביכול תמיד מדברת על משיכה, נכון? אין לנו בעצם את העניין הזה של דחייה, אוקיי?
אבל יש לי פה אנלוגיה נחמדה. תחשבו על בלון הליום, אוקיי? כשאתם עוזבים אבן, היא נופלת, אבל בלון הליום כן עולה למעלה, נכון? הוא כן רוצה לעלות. למה זה קורה? תכלס זה בצורה עקיפה. בצורה עקיפה, מולקולות האוויר רוצות ליפול למטה. וכדי ליפול למטה, הבלון צריך לפנות להם את הדרך, כדי שהוא חייב לעלות, והן נופלות למטה מכוח המשיכה. בסדר? הן יותר כבדות מהבלון, אז הן מעדיפות ליפול למטה יותר ממנו. וזה מה שקורה. אבל זה יכול לתת לכם אינטואיציה. תמיד שזה לא משיכה אליו. דחייה, תנסו לחשוב אולי על בלון הליום. בסדר? אז זו אנלוגיה שרציתי שתראו. בהמשך הקורס אולי אנחנו נקבל עוד אנלוגיות. נכניס את העניין של מתח ועוד כל מיני דברים, אבל האנלוגיה הזאת תמיד לי מאוד מאוד עזרה. אז קחו אותה, אמצו אותה ותשתמשו בה.